יותם אלפרין, בזריקה מהפינה. אפשר לראות שמתחיל את הזריקה מעל קו השלוש ומסיים מעבר לקו. הכנסת המותן גורמת לשינוי בזווית הרגליים בנחיתה. שוב יותם, בזריקה מחצי פינה, שימו לב לזווית הרגליים בנחיתה קדימה. גם הפעם הזווית משתנה. תמיד הנחיתה קדימה. גם פה, למרות שהשחקן המגן קפץ לחסום את הזריקה, יותם סיים את הזריקה בנחיתה קדימה. יאור אורלנד, שוב הדגשים של הנחיתה והכנסת המותן. ועכשיו באופ לקליעה. אצל יונתן שולדברן אפשר לראות בבירור את זווית הרגליים בהטייה גם בהכנה לזריקה, דבר הגורם למרפק לעלות אל מול הסל. פה אפשר לראות את הפניית הגוף באוויר ונחיתה כמעט ב-90 מעלות אל מול הסל. בגן יבזורי, שוב אותם דגשים. נחיתה כמעט ב-90 מעלות אל מול הסל. סטפבק לשלוש, נחיתה קדימה, הטיה של הגוף. איזה אסואן, מהפינה, גם נחיתה קדימה, קפיצה מאוד ארוכה, הטיה של הגוף.